תעשה בוא, אנחנו עכשיו עושים קרב, הוא אמר שים מחזרות, אם הוא לא שים מחזרות, כולם נדווח עליו. זה פיקדון גם, זה פיקדון גם. עם פיקדון, הוא שם פיקדון. רגע, מה אתה שם כפיקדון? שמתי את הלבדוריטו. טוב. אנחנו עושים את זה. אין לו חגיב. כן, די, תקח את זה, אם אני נותן לי מכה ואז מקפיץ. איתמר דקה, תראה. המחבט שלי מרביץ. זה מרביץ. אין לי מחבט. מה הקשר? זה עדיין מרביץ לי. כן, יאללה, מתחילים. תלכת. איזה אפס אתה נשבע? איזה אפס? איזה אפס אתה? משרד אותה ברנה. יאללה מה כן, אני גבר, קח 2 נקודות, כן? זה היה בכוונה. דקה תן עוד לך מכה, יופי. עכשיו אתה יכול לקחת. לבדורי? זה לא מקפיא לי, שומע מה אני רואה? טוב, הנה. אל תסתכל. יש לי מדוזה. בגין אתה אומר? רגע, מי זה מרגיש שיש לי מדוזה? אבל תקשיב, לי יש מדוזה. גם לי. אחי, אבל אתה מקפיא, אין לי הקפאה, זה לא פייר. קפיא אותי, תנסה. לא, זה בלי. לקחתי? לא, יודע. בוא רגע, איתמר, אני רוצה לראות לך משהו חדש. אל תרים, בוא תראה. ברמתי. טוב, יש לי מדוזה, מה אתה עושה? יש לי מדוזה. ככה כאילו. גם לי יש מדוזה. יא אפס. בוא פיקים, רוצה פיקים? מה זה פיקים? מה שעשינו אתמול ככה. יש לי מדוזה, טוב, אני בא להפקיע אותך. למה? אתה רוצה עם פיקים? חכה, אל תפתיע אבל. אתה רוצה עם פיקים, זה חפרון אותו. למה אתה לא מכבד? מה מכבד? לא! אתה רוצה פיקים? בוא פיקים, יש לי מדוזה, בוא פיקים.
לך לבייס שלך, שלי, פיקים, יאללה, בוא. לא. לא. דבלי. לא, יש לך מדוזה. איך אתה יודע אם יש לי? אין לי. תן לה כמה אחור אבל. יא אפס. יא אפס. יא אפס. איך אתה מחר משתמש רובלוקס? איך אני? איך מה? אין לך משתמש מחר רובלוקס? גם. למי אתה קורא? נתק. סבבה. ראיתי.